פרויקט שיפוץ נוסף הסתיים לו. אלה הם התמונות לפני. כמו שאתם רואים, שברנו את קיר המטבח כדי ליצור מרחב ומטבח גדול יותר. החלפנו את כל נקודות החשמל והאינסטלציה בפרויקט, מכיוון שזוהי דירה מאוד מאוד ישנה. כאן אנחנו רואים את האזור של החדרים. שברנו גם את קירות החדרים כדי לבצע חלוקה חדשה. זה הסלון שלנו עם כל ההריסות, ריכזנו את הכל ככה שהאתר יהיה מאוד מאוד נקי. זה המטבח שלנו. ופה אנחנו רואים את הדירה אחרי. דירה מרווחת, דירה גדולה, דירה נעימה ומעוצבת בהתאם לתקציב הלקוחה. זהו המטבח שלנו, הוא מאוד מאוד סטנדרטי כמו שאתם רואים. הסלון הגדול והמרווח שלנו. אלה הם חדרי הרחצה שלנו. הגדלנו את חדרי הרחצה וחיפינו וריצפנו את הכל. אלה הם חדרי השינה שלנו. הגדלנו את כל חדרי השינה וריווחנו אותם. כאן הוספנו חדר נוסף לדירה, מה שמעלה את ערך הדירה. זה יופי של חדרים. זה החדר הרחצה האחרון שלנו, שגם אותו עשינו לאפס. חיפינו, ריצפנו, תכננו. וזהו.